ראיתי מעליי ציפור קטנה אחת, ותכלת השמיים וענן יחיד, וראיתי את ההר הירוק תמיד. במשחקי ילדות, קלי השיכרון, רדפתי פרפרים, החלקתי במדרון, וחיפשתי לי היסטוריה לב תמיד, אז ברחתי אל ההר הירוק תמיד. ההר הירוק, כל ירוק השנה, אני עוד חולם ושואל, לנשום רוחותיך כבראשונה, לשכב בצלך כרמל. בשנות הנעורים, בשנות האהבה, טיפסנו בשבילם ידי בתוך ידה, השקפנו למרחק לעבר העתיד, וחלמנו על ההר הירוק תמיד. הלכנו לצבא, גדולים ולבוכים, מתוך המלחמות חזרנו כאחים, הבאנו על כפיים רעבי ידיד, ונפרדנו מול ההר הירוק תמיד. ההר הירוק, כל ירוק השנה, אני עוד חולם ושואל, לנשום רוחותיך כבראשונה, לשכב בצלך כרמל. וילדינו כבר, היום הם עלמים, הורינו שרם ילבין מרוב ימים, אך צעירים נהיה כל בוקר עת נביט, אל אחינו אל ההר הירוק תמיד. ההר הירוק, כל ירוק השנה, אני עוד חולם ושואל, לנשום רוחותיך כבראשונה, לשכב בצלך. יום הולדת לסבתא, חג לך שמח וזרע פורח, היום יום הולדת לסבתא ותחים ביחד. הנה ביום הכרזת המדינה לקחו אותי כאן לגינה להתנדנד, ואחר כך קנו לי גלידה בצבע כחול לבן. הכל היה מאוד מאוד מרגש. כאן הייתה חתונה עם אברהם בבית הזה. ואין לי שום מקום אחר בעולם, אין לי שום מקום אחר בעולם. כאן ביתי פה אני שיחקתי, בשפלה אשר על גב ההר. כאן מן הבאר שתיתי מים. אתה רואה בובי? זה הבית, הקומה הראשונה כאן. ושתלתי דשא במדבר, כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי. יום אחד אמא באה בבוקר לפני הבית ספר, כל יום הייתה בעצם באה לבדוק מה שלום סבתא. יום אחד היא לא ענתה לה, אז עם מרוב דאגה היא עלתה פה על הברד לטפס, לנסות למצוא אותה, ונפלה ונקעה את הרגל. סיפור קורע לב. כאן בנעוריי אני הגנתי על חלקת האלוהים שלי. אתם יודעים מה היה בבית של דוני? היה גן יהודי. פה ישבתי בזה, והדבורה שעקצה אותי, ומאז אני אומרים שאני אלרגית לדבורים. בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי, וכאן כל 1000 ידידיי, ואחרי שנים 2000 סופרים דודיי. זה הבית של סבא וסבתא שלי, שאחר כך בדודה שלי דניאלה, שהם עברו מקירת בנימין, עברו לגור פה. כאן היה בית ספר ריאלי, ושם היו מאוד מאוד קפדניים. אוי ואבוי מי שעושה שיעורים לא בשולחן כתיבה. ומי שבא נאמר לו אהלן. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי. זה הבית שגדלנו בו וגרנו בו, עמרי ואני, כל השנים. פה במדרגות אמא הייתה למטה מחכה לנו, והכלבה שקד הייתה, כשלעמרי הייתה קופצת על כולם כשהם היו באים.
ימים שנולדו לילדים, סחבתי אותם כל יום, גם לים, עד היום הם לא סובלים ים. ידידיי, ואחרי שנים 2000 סוף ינדודיי. מזל טוב שיהיה לך מלא מתנות, סבתא חמודה, ושכולם יאהבו אותך, שיהיה לך מלא חברים, ושתצליחי בעבודה. מזל טוב, שיהיה לך הרבה חברים ומתנות, שתצליחי בעבודה, שיהיה לך הרבה נכדים, ושיהיה לך כיף כל הימים. ביי. מזל טוב לסבתא, שתהני מהחיים, שתחי עד 120 שנה, ושתצליחי בעבודה, ושאת ואורי תמשיכו לאהוב, ושיהיה לך הרבה נכדים, ושאולי אפילו ושתזכי לנינים גם. מזל טוב לסבתא בבת ה-70!